למיניהן, ואנחנו עכשיו באופן רשמי יכולים לפתוח את ההרצאה על פרנסיסקו גויה אילוסיינטס, ותודה לאריאל שהתכתבתי איתו הבוקר לגבי ההיגוי המדויק. גם בספרדית יש היגויים שונים, השפה הספרדית יש לה הרבה מבטאים, אבל הבנתי שזה פרנסיסקו, כן, לא פרנציסקו כמו באיטלקית, וכולי, לא משנה. אני צריך גם להגיד תודה, אני מחר בסדרת המשפטים מתייחס לשי ניצן, שברוב טובו העיר לי עוד כמה נקודות בנושא של המשפט של צ'ארלס הראשון, ואני תמיד אומר, אני מאוד שמח לקבל אינטראקציה מכם. אתם יכולים לכתוב בקבוצת הדיונים, אתם יכולים לצלצל אליי, אתם יכולים לשלוח לי אישית, אבל החיבור איתכם מאוד חשוב, ותודה לכל מי שמעיר, תודה לכל מי שמוסיף, תודה לכל מי ששואל, נהדר. טוב, אז אנחנו, כמובן אני גם צריך לומר, בסוף ההרצאה, מי שלא יודע, בסוף ההרצאה, אני אשמח לענות על שאלות בצ'אט, או שאלות או ישירות, כי בסוף ההרצאה ייפתחו המיקרופונים, ומי שתהיה שאלה או הערה לגבי ההרצאה על גויה, כמובן מוזמן. אוקיי, אז אנחנו עכשיו, אחרי עוד ככה המילה הזאת, יכולים באופן רשמי להתחיל. גבירותיי ורבותיי, היום אנחנו עם אחד האומנים באמת הגדולים בהיסטוריה, ואומן שכל סופרלטיב וכל מחמאה וכל ביטוי לא יצליחו באמת לחדד או לא יצליחו להקיף את תרומתו ואת משמעותו בתולדות האומנות, בתולדות האנושות. אדם מרשים. למען גילוי נאות יצא לי הרבה מאוד לעסוק בו, גם בעקבות החיבור לנושא הנפוליאוני, שבו אני מרבה לעסוק גם בצד ההיסטורי, וכבר עכשיו אנחנו רואים את התמונה שאפשר לומר אחת החשובות של תולדות האומנות, ונדבר עליה לא מעט. כן, למען גילוי נאות, אני צריך לומר, הייתה לי לפני כמה שנים סדרה על תמונות גדולות בהיסטוריה, סדרה של 12 מפגשים, והתמונה הזאת הייתה אחת מהתמונות, בחרתי בה כאחת מהציורים באמת שלהם הקדשתי שעה וחצי. אז אתם יכולים להבין כמה אפשר לדבר רק על התמונה הזו, ועוד נחזור אליה בהמשך. סליחה, זהו. הנה, זהו השם הנוסף של ההרצאה, שנת התבונה מולידה מפלצות, כן, זה בוודאי הציור, התכרית הכל כך משמעותי וכל כך מרכזי ביצירתו של גויה. אני עוד אדבר על הסדרה הזאת, על הקפריצ'וס, וזה אחד השמות הנוספים של הסדרה, כן, שנת התבונה מולידה מפלצות. חברות, חברים, אנחנו היום עם פרנסיסקו גויה אילוסיינטס, והנה אנחנו רואים את תמונתו. בואו ניכנס ישר לעובי הקורה. אנחנו נמצאים בספרד, כן? ברור, אנחנו בחצי האי האיברי, אנחנו בספרד. העיסוק האחרון שלנו בספרד היה לפני כמה שבועות, כאשר אנחנו דיברנו על האומן הדגול ולסקז, נכון? דייגו ולסקז. הנה אנחנו רואים את תמונתו. ולסקז פעל במאה ה-16 המאוחרת ורוב המאה ה-17. הוא נולד בסוף המאה ה-16, כמובן 1599 בסביליה, ופעל, הלך לעולמו ב-1665. אנחנו רואים, הוא פועל במהלך המאה ה-17, מה שנקרא סיגלו דורו, כן, דור הזהב של האומנות הספרדית. המאה ה-17 זו המאה הגדולה של האומנות הספרדית, פועלים בה האומנים, דיברנו על זה, הטנבריסטי, כן, האומנים הקרווג'יסטים הספרדים, אנשים כמו ולסקז, כמו זורברן, כמו ריברה, וכמובן אולי האומן המשמעותי החשוב האחרון, מוריו, כן, ברטולומה אסטבן מוריו, ומוריו, פה אנחנו רואים את המוריו, היה, ושימו לב, כותבים את זה בעברית בשני אל, וכבר שמעתי אנשים אומרים מורילו ומוריליו, בספרדית זה מבוטא מוריו, כמו סביליה ולא סביליה, אומרים הספר מסביליה, נכון? בעברית ובשפות אחרות, סבל, אבל באנגלית, כן, אבל בספרדית ככה, מוריו,
ומוריו, יליד 1618, רבים רואים בו הענק הגדול האחרון באמת של הברוק הספרדי, והוא מצייר, באמת מוריו מצייר דברים, לא רק הדרמה הברוקית ולא רק הציור הדתי ולא רק הקונטרסט הקרווג'יסטי, אלא מוריו, שהוא צייר נפלא, מצייר גם הרבה מאוד תמונות של רחוב וילדים, וכן, ילדי הרחוב שהוא מצייר הם ודאי בין הציורים האהובים והפופולריים שלו, יש לו לא מעטים כאלה. אז עכשיו, עם תום הסיגלו דורו, ספרד בעצם נכנסת לשקיעה גדולה, פוליטית היא כבר בשקיעה גדולה, כן? אפשר לומר ששתי המהלומות הגדולות לספרד מבחינה פוליטית, זה התבוסה לאנגליה, הארמדה הגדולה ב-1588, והתבוסה לצרפת בקרב רוקרואה, הניסיון לקרוא תיגר על העוצמה היבשתית של צרפת בשנת 1643, ובעצם כן, אם ספרד חותמת עם צרפת על שלום הפירנאים ב-1559, 1559, שמקבע באמת את עליונותה של ספרד, הרי ב-1659, בדיוק 100 שנה לאחר מכן, בשלום הפירנאים, ספרד כבר באופן מובהק נמצאת בשקיעה ובירידה. למרות הירידה הפוליטית, עדיין אומנותית ותרבותית, ספרד בפריחה מאוד גדולה במאה ה-17, אבל גם זה הולך ושוקע, וגם אומנותית ותרבותית, ספרד נמצאת בירידה, בהדרגה ירידה גדולה. ולמעשה מפסיקה להוות מרכז חשוב מבחינה אומנותית כפי שהייתה במאה ה-17. והנה, בבית הקטן הזה, בכפר בשם פואן דה טודוס, שנמצא בחבל ארגון, נולד ב-30 במאי 1746 ילד בשם פרנסיסקו. והילד הזה נולד להוריו שהיו ממעמד, אפשר לקרוא לזה בינוני, אולי בינוני נמוך. אומנם המשפחה הייתה, כן, סבו של גוי היה נוטריון, ואימו הייתה מרקע, היה איזשהו מרכיב אריסטוקרטי, או בכל אופן ניסיון לטעון למרכיב אריסטוקרטי, והמשפחה הייתה, אבל המשפחה חיה די בצניעות, אם כי בהחלט ברמה סבירה. הם עוברים לכפר הזה מהעיר סרגוסה, בנסיבות שאינן ברורות לנו די צורכן. אביו של פרנסיסקו עבד בין היתר גם בעבודות מתכת, היה אומן, ולא לגמרי, כן, לא לגמרי ברור הנסיבות של המעבר לכפר הזה. בכל מקרה שם הוא גדל, אם כי המשפחה תחזור לסרגוסה. היום זה כמובן בית הולדתו של גויה, זו הסיבה שאנשים מגיעים למקום הזה, זו הסיבה היחידה, כפרון, וכאמור המשפחה גם תחזור לסרגוסה בשלב די מוקדם. האב עבד, פה אנחנו רואים זוהי הכנסייה הגדולה והמרשימה של סרגוסה, היא לא הקתדרלה, אלא אחת הבזיליקות, כן, הבזיליקה של נואסטרה סניורה דל פילר, או כמו שמכונה הכנסייה על ידי, בצורה עממית, וירכן דל פילר, הבתולה של העמוד. סיפור, נס, התגלות, לא משנה. האב עבד בכנסייה, ועבודות איתור וקישוט שלה, ולימים גם הבן יהיה קשור בכנסייה הזו. הילד למד בסרגוסה, כנראה באחד מבתי הספר, לא ממש משמעותי, ומה שחשוב, הוא יוצר קשר עם בחור בשם מרטין זפטר. ולמה אני מראה את זפטר? זהו פורטרט שהוא יצר של זפטר, אבל אני מציין זאת כי בין גויה לבין זפטר נוצרה ידידות ארוכת שנים, ושנמשכה עד מותו של זפטר ב-1803 בטרם עת, ו131 מכתבים שרדו
מגויה לזפטר, והמכתבים האלה הם בעצם אולי הצוהר הכי משמעותי שיש לנו מבחינת מילותיו של גויה עצמו על מה שעובר עליו. אז אני ככה ראיתי את זה ככה טיפה במאמר מוסגר. בגיל 14 גויה מתחיל ללמוד אצל אומן. אנחנו לא יודעים כמעט שום דבר על השנים המוקדמות מבחינת אינפורמציה ביוגרפית, לא השתמרו נתונים של בתי ספר, כן, או ציונים או משהו כזה, אז אנחנו ממש לא יודעים, אבל אנחנו יודעים שבגיל 14 הוא מתחיל ללמוד אצל הצייר הזה, חוזה לוזן. חוזה לוזן היה צייר מאוד מינורי, שבעצם כמעט ה-claim to fame היחיד שלו בהיסטוריה, זה העובדה שהוא לימד את גויה. הוא די שכוח, הוא אומן לא רע, לא מרשים. מה שמעניין שלוזן עוד משמר, לוזן נולד ב-1710, כן? הוא היה מבוגר מגויה ב-36 שנים, והוא מעין אולי אחד משלבי הביניים, הוא עדיין גדל על ברכי המסורת הברוקית, ואפשר לומר שהוא מטמיע בגויה משיכה, נטייה ואהבה גם לאומנות הספרדית וגם לברוק. לוזן היה מורה טוב, לא רע, כן? כלומר, ודאי הוא משפיע על גויה, ומהבחינה הזו חשוב לציין, חשוב להזכיר אותו. גויה לומד אצלו, כן? ובנסיבות שאינן ברורות לנו די צורכן, הוא מופיע פתאום במדריד. כן? הוא מגיע למדריד, ובמדריד הוא יוצר קשר עם האיש הזה, אנטון רפאל מנגס. ומנגס צייר מאוד חשוב, שתהיה לו השפעה גדולה על גויה. עכשיו, מנגס הוזכר בהרצאה הקודמת. דיברנו לפני שבוע על ז'אק לואי דוד, ומנגס כיכב גם בהרצאה על דוד. אז מנגס צייר חשוב וראוי לכולם להכיר אותו, לא רק בעובדה שהוא צייר טוב, כן, הוא צייר מצוין, זה אוטופורטרט שלו, אלא גם בהשפעה שלו על תולדות האומנות. ומנגס ישפיע גם על גויה, השם שלו עוד ישוב. גויה לומד אצלו איזשהו שלב, כן, הוא מתרשם ממנו, אבל תוך זמן קצר הם רבים. גויה היה אדם מאוד עצמאי בראש, הוא מאוד ככה לא קיבל מרות, והוא רב איתו, ונפרדים, הדברים הם לא לחלוטין ברורים. מה שברור זה שגויה מנסה להתקבל לאקדמיה, ושולח כמה וכמה ניסיונות להתקבל לאקדמיה, כן, מה שנקרא ריאל אקדמיה דה בלאס ארטס דה סן פרננדו, האקדמיה לאומנות החשובה של מדריד. הנה, זהו בניין האקדמיה. היום כמה תמונות מאוד חשובות של גויה. רגע, אתם יודעים, תרשו לי רגע, אם אני לשנייה מוריד מעל ראשי את כובע המרצה וחובש את כובע המדריך, אני יכול לספר לכם שהמבנה הזה הנפלא תמיד ריק, כן, המוזיאונים, חובבי אומנות שמגיעים למדריד, הולכים, חונקים את 3 המוזיאונים הנפלאים, נפלאים, נפלאים של מדריד, כמובן הפרדו, טיסן בורנמיזה וריינה סופיה. אז אלה נהדרים, וכמובן חשוב, אבל יש גם עוד הרבה מוזיאונים נהדרים במדריד, בכלל עיר קסומה. והאקדמיה, יש בה תמונות מאוד חשובות, והיא תמיד ריקה. זה לא מוזיאון גדול, אבל בהחלט חשוב. אז הנה, לביקורכם הבא במדריד, בעזרת השם, כשהקורונה הארורה הזאת כבר תצא מחיינו ונוכל לחזור ולנסוע, שווה לבקר באקדמיה. אז כאמור, גויה ינסה להתקבל אליה ולא יצליח. והוא מתוסכל, ואז הוא מחליט לנסוע לרומא. לא ברור לנו, הרבה שאלות, כן, הכסף, נסיבות אישיות, אנחנו לא יודעים. גויה היה אדם די סגור ולא ממש מתוודה על מה שעובר עליו, ולא ממש מספר, והרבה מאוד אלמנטים, בעיקר אישיים, לוטים בערפל בקשר לתולדות חייו. אז לא ברור לנו בנסיבות, אבל הוא מחליט לנסוע לרומא, והוא נוסע לרומא. אנחנו יודעים שברומא הוא מסתובב, ואפילו מתפרנס, לא תאמינו, כאקרובט רחוב באיזשהו שלב. הוא משרת באיזשהו שלב איזשהו דיפלומט רוסי, הוא מתאהב בנזירה, יש לו כל מיני הרפתקאות
ברומא, בין היתר הוא מצייר ברומא, כנראה ברומא, או שמצייר או שמשלים את התמונה הזו. שימו לב, תמונה מעניינת, שנקראת הקורבן לפן. והתמונה הזאת מזוהה עם, כן, 1771. והוא עובד על, התמונה הזו בעצם היא הראשונה שמגיעה לידינו. זאת אומרת, אנחנו מדברים על אומן בן 25. תמונה מעניינת, מכיוון שהיא משקפת כמה אלמנטים. למעשה גויה גדל על ברכי הברוק, אבל לא ממש משקף את הדברים באופן מלא. הוא מנהל איזשהו דיאלוג, עדיין לא בתמונה הזו, נראה אולי בתמונה יותר מאוחרת. וכאן יש מצד אחד איזשהו מרכיב של חוץ, שאולי יכול להזכיר לנו קצת רוקוקו, יש לנו פסל לא מצויר בצורה טובה מדי, שיכול להזכיר את האלמנט הנאו-קלאסי, יש כאן איזשהו חיפוש דרך, הדברים עוד יקבלו ביטוי יותר מאוחר. מה שכן, הוא מצייר, זאת התמונה הראשונה החשובה באמת שלו. זהו האוטופורטרט הראשון שלו. שימו לב, גויה צייר, מצד אחד הוא לא צייר כמו רמברנדט, שמצייר עשרות רבות של פעמים את עצמו, ומצד אחד הוא לא צייר כמו, אני יודע, מנץ שיש תמונה אחת. גויה מצייר את עצמו כמה פעמים במהלך חייו, והתמונות האלה מאוד חשובות. זה האוטופורטרט הראשון שלו, מצויר אי שם בין השנים 1771 ל-1775, תמונה נפלאה, שבהחלט פה אפשר לראות במפורש את הכישרון שלו ואת היכולת שלו. ושימו לב, הכישרון הזה והיכולת במפורש התבטאו גם בדרך שבה הוא התפרדס, מכיוון שציור פורטרטים יהיה אחד הדברים המזוהים איתו במיוחד, ואכן הוא יהפוך להיות לפורטרטיסט מאוד נחשב ומאוד משמעותי. והנה הפורטרט הראשון וחשוב שלו זה של עצמו. טוב, כן, כמובן הוא יכול להתבונן בראי, לצייר את עצמו, וזה מה שהוא עושה. שימו לב, הוא חוזר לסרגוסה, אגב, הוא מצטובב קצת באיטליה, הוא זוכה בפרס בתחרות בעיר פרמה, אבל אנחנו רואים שהוא מופיע חזרה בעיר סרגוסה, והוא 1771, והוא מצייר כמה כיפות, הוא בעצם מצייר גם בתוך קפלה וגם בכיפות של הכנסייה. וראו, כאן אנחנו רואים, זה נקרא הערצת שם האלוהים, והוא מאוד מעניין מכיוון שיש אפילו אולי איזשהו מרכיב ברוקי כאן. היום אנשים רבים נכנסים לכנסייה מעל הכל כדי לחפש את גויה. השנים רבות האזור הזה שגויה צייר היה מחופה בפיגומים, כי עשו שם רסטורציה של התמונות שלו. הנה ראו גם באמצע בצורה מעניינת, תראו, ורואים גויה מעתיק בכפדנות את האותיות העבריות, כן, הנה אנחנו רואים. התמונות האלה הן נחמדות, הן מעניינות, אבל הן לא ממש מייצגות, הן היום רק משקפות מבחינתנו את הכישרון של הבחור הצעיר, שהנה העיר שלו מזמינה אותו, ויש גם דבר יפה, רציפות, כן, האב עבד בכנסייה בעבר, ועכשיו גם הבן, כאמור, הכנסייה וירחן דל פילר בסרגוסה. בסרגוסה הוא מתיידד עם צייר בשם פרנסיסקו ביו. זהו ביו, ותמונה שגויה ייצר אותו יותר מאוחר, כן? והצייר הזה ישפיע עליו, והוא מתחתן עם אחותו חוזפה, כן? זוהי חוזפה, כן? חוזה ליחיד חוזה שם של גבר, חוזפה שם של בחורה, זה בעצם יוספה, כן? זוהי חוזפה, כן? שהוא קורא לה פפה בשם חיבה, והבן שלהם נולד מיד, כן, הם מתחתנים ב-1773, תמונה מאוד יפה של חוזפה, הנישואים, אני אתייחס בהמשך. בכל מקרה, כאמור, נראה שהוא מסתדר, מתארגן. הוא מצייר גם בכנסייה,
ומעניין, הכנסייה הזאת בתוך המנזר הקרטוזיאני, מנזר הקרטוזיאני של מה שנקרא קרטוחה, אולדאי, כן, הוא מצייר את הענקת השם לבתולה. הוא מעניין, זה ציור שהשתמר בצורה לא כל כך טובה, אבל פה ממש רואים אלמנט ברוקי. כן, רואים כאן אלמנט טנבריסטי, רואים כאן אלמנט של קונטרסט בין אור וצל. מאוד מעניין, מה שמראה שגויה, בהחלט הנושא הברוקי היה בדמו. הוא גדל על ברכי האומנות הספרדית, הוא מלוזן, הוא רכש, מהמורה הראשון שלו רכש את ההערצה לאומנים הספרדים, הוא העתיק תמונות של ולסקס כמו שהיה מקובל, אומנים למדו על ידי העתקה של מאסטרים גדולים, וכאן מעניין, אפשר, אם אנחנו רואים את הדבר הזה כתמונה, כביטוי, אפשר לומר שאנחנו נראה שגויה מנהל דיאלוג עם לא 3 סגנונות אלא 4, ונראה את הכל בהמשך. אוקיי, ואז אנחנו חוזרים, הוא חוזר למדריד, ועוד פעם מנגס, הנה מנגס, ומנגס למרות שהם רבו בהתחלה, מעניין שמנגס לא, כן, הם נשארו ביחסים סבירים, ומה שקורה, מנגס מסייע לגויה לקבל מינוי, וגויה שכבר אומן, שכבר קצת עשה לעצמו שם וכן הלאה, עכשיו מתקבל, מצליח להתקבל לבית המלאכה לעבודות רקמה. והוא מצייר, הוא עכשיו מתחיל לצייר, מתחיל להכין את כן, זה קורה, מעבודות, בית המלאכה לעבודות רקמה הוא מלכותי, וזהו המלך, קרלוס השלישי, ששולט עד 1788, זה ציור שמנגס צייר, אז הנה אנחנו רואים, מנגס עצמו צייר, הוא נראה, המלך נראה קצת טמבל פה, אבל האמת היא שהוא היה בן אדם אינטליגנטי והיה מלך טוב, וזה ימשיך, כן, אל תוך תקופתו של קרלוס הרביעי מ-1788 ואילך, זה כבר תמונה של גויה, ואנחנו עוד נשוב אליה בהמשך. והתמונות היו, העבודות הרקמה האלה היו מיועדות לקלייה בארמון אסקוריאל, מחוץ למדריד, ובארמון הזה אל פרדו, הפלאסו ריאל דה אל פרדו, כן, שני הארמונות קיימים היום כמובן, אם כי היום העבודות הרקמה מחולקות במקומות שונים, חלקם גם בארמון המלכותי הגדול באמצע מדריד. עכשיו מילה, עצירה מתודית לרגע, שימו לב, מדברים על עבודות הרקמה, מדברים על גויה, שעכשיו לומד, נכנס לדברים. המלך, גם קרלוס השלישי וגם המלך קרלוס הרביעי, בעצם נמצאים בהשפעה, הם רוצים את הדברים האופנתיים. שימו לב, אם אמרנו שהברוק, מה שדיברנו עד עכשיו, הברוק, הספרדי וכן הלאה, זה השפעה של אומנות האיטלקית, הרי שעכשיו שם המשחק במאה ה-18 זו אומנות צרפתית. הזכרנו את זה גם בהרצאה הקודמת על דוד. זהו אנטואן וטו. אנטואן וטו בעצם חלוץ הרוקוקו. והרוקוקו, הנה התמונה שהזכרנו גם בפעם הקודמת, עכשיו יהיה הדבר שגויה יתכנס אליו. הסגנון המשמעותי הראשון, שגויה יבוא לידי ביטוי בו וימצא את עצמו בו, יהיה סגנון הרוקוקו. זאת אומרת, מה שראינו עד עכשיו בקריירה של גויה, היו ניצנים, היו התחלות. זהו וטו, התמונה אולי החשובה ביותר של וטו, הפלגה לקיטרה, והרוקוקו מחפש את הכיף, את החן, את החצרוניות, את הנועם, את האהבהבים, כן? זה מה שמעניין את הרוקוקו. ברוקוקו לא תמצאו צליבה, לא תמצאו מלחמה, לא תמצאו סבל, כן? סבל של בעלי חיים, כן, יש הרבה תמונות ציד, אבל לא סבל של בני אדם. וכאמור, זהו וטו. ראו, הרוקוקו זה גם הרבה מאוד דברים מצועצעים, כן, הדברים מלאי חן ומצועצעים, הפסלי החרסינה, עבודות החרסינה, זהו הרוקוקו. כן, הצייר השני, החשוב, אמרנו, יש 3 ציירים גדולים, הם כבר כולם פועלים ומפורסמים בתקופה שגויה, עכשיו מתחיל ליצור במדריד בשנות ה-70 של המאה ה-18, הראשון היה וטו, השני בושה, הזכרנו את בושה גם בהרצאה הקודמת, שהיה מורה של דוד,
הנה תמונת רוקוקו כל כך אופיינית של בושה, כן, האהבבים, האירוטיקה, זהו בושה. והשלישי יהיה פרגונר, כן, ז'אן אונורי פרגונר, שכן, הנה, ראו את הנדנדה הזו, אולי התמונה הכי מפורסמת של פרגונר, או אחת המפורסמות שלו, שעוד נדבר עליה, הנה, ראו, זהו הרוקוקו. והנה ראו, גויה מצייר 63 תמונות, 63 תמונות, ב7 סדרות, 7 סדרות שונות. מ-1775 הוא מתחיל, כן, זו השנה הראשונה שהוא מתחיל, והסדרה הראשונה, המלך, קרלוס השלישי, היה צייד נלהב, והסדרה הראשונה כמעט כולה קשורה בצייד, והנה אנחנו רואים, ראו את גויה מציירת, ראו את האור, ראו כמה הכל מואר, וכמה הכל, כן, זה המאה ה-18, הכל האור, הבהירות שמאפיינת את המאה ה-18, בניגוד מוחלט לברוק, שאהב את הקונטרסט, שאהב את, כן, את הניגוד, את הדרמה. הנה, כאמור, זוהי תמונה, אני לא אראה כמובן את כל 63 התמונות, אבל אני אראה, כן, זוהי תמונה כן, הסדרה הראשונה הייתה 1775, כן, זו הסדרה השנייה, 1776 עד 78, זה נקרא המחול שבסן אנטוניו דל פלורידה, כנסייה חשובה, וראו את כמובן מחול ולבוש מהודר ובילוי בחיק הטבע, כל הדברים האלה היו כל כך אופייניים לרוקוקו. כן, גבירותיי ורבותיי, ומהסדרה השנייה של גויה, הנה התמונה הראשונה שנחשבת ממש מאסטרפיס. אפשר לומר, התמונה באמת הגדולה החשובה הראשונה שלו. התמונה הזו נקראת השמשייה, ושימו לב כמה התמונה הזאת נפלאה. ראו את היכולת של גויה, באמת בצבעים, ראו את כן, איזה כלב חמוד פה שיושב בחיק גבירתו, ראו את העבודת, שימו לב, עבודת המכחול המהירה והכלילה שלו, שבאמת מאפשרת לו גם לעבוד מאוד מהר, וגם נותנת את הספונטניות ואת החן. ראו כמה התמונה הזאת נפלאה, מאוד מפורסמת, 1777. גויה בן ה-31 מוציא תחת ידו תמונה באמת שבכל הספרים וכל החוברות וכל החומר על גויה תמיד מתייחסים לתמונה הזו כתמונה הגדולה המשמעותית הראשונה שלו, ובצדק. הנה מהסדרה השלישית אנחנו רואים את מוכר כלי החרס, כן, מוכר כלי המטבח, ואנחנו רואים כאן את המוכר הפורס את מרקולתו, והנה ראו את תחושת החומר של הכלים ואת הכרכרה העוברת והבחורה המסתכלת והלקוחות המגיעים כדי כאן נשים הבאות לבחור את כלי החרס. כאמור, תמונה יפהפייה מהסדרה השלישית של גויה. סדרה רביעית, אני ככה, הנה זוכרים שהזכרתי נדנדה, אז הנדנדה נושא מאוד מפורסם, מאוד מרכזי, שעשועים, בילוי, ראינו את זה אצל פרגונר, והנה אנחנו רואים את זה אצל גויה. שימו לב, כל התמונות האלה באמת תהפוכנה לעבודות רקמה, והן מצוירות כדי להיות בסיס לעבודות רקמה, לעבודות הפסרי, וזהו בעצם ייעודן, זה קישוט בחדרים, בארמונות המלכותיים. אבל באותו הזמן הוא מתחיל לקבל גם הזמנות אחרות. אנחנו רואים תמונה דתית, כן, 1780, המשפחה הקדושה. מעניין, אפשר לראות, כן, בהחלט מרכיב של אפלולית, בהחלט איזשהו מרכיב ברוקי, יש כאן בתמונה, מעניין, ואנחנו רואים באותו הזמן גם הוא מצייר מאבק עם פר. גויה בעצמו היה לוחם פרים חובב, ומדי פעם נכנס לזירה בשביל הכיף, והוא לימים יצייר לא מעט, תהיה לו סדרה מאוד מפורסמת של רישומים שנקראת תאומרקיה,
הטאורומקיה, כן, הלוחם מלחמת פרים, אני עוד אולי נחזור לזה בהמשך. תמונה גם כן 1780, זה נקרא לחימה בפר צעיר, ויכול להיות אפילו שזה גויה עצמו, איננו יודעים, יש ויכוח. באותו זמן, אגב, מלחמות פרים זה לא רק קורידות, זה לא רק זירות מסודרות, זה גם היה בילוי פופולרי בכיכרות וכבילוי עממי של, אני לא בדיוק מתלהב מהדבר הזה, אבל אוקיי, צד פחות אהוב עליי, של חצי האי האיברי. גבירותיי ורבותיי, 1780, תראו, אפשר לומר ניצנים ראשונים של הצדדים האפלים של משיכתו של גויה אל הנורא, אל האפל. התמונה הזאת נקראת, הרישום הזה נקרא האיש המוצא להורג. בספרד, סליחה לחלושי המעיים ורקי הלב, אני צריך לתאר פה, כן, יש צורה מאוד ייחודית לספרד של הוצאה להורג, זה נקרא גרות, כן, והגרות היו קושרים אדם לעמוד וחבל על צווארו, כן, והחבל מחובר למקל מאחור, והטליין היה מסובב את המקל עד שהגרונו, עד שהאיש היה נחנק לחלוטין. זה בעצם כמו צורה של תלייה, כן, הוצאה להורג בחניקה, וראו את המוצא להורג, צלב בידו, נר, וכן, המוצא להורג. תמונה מצמררת, אנחנו עוד נחזור, זה אפשר לומר ניצן, ביטוי ראשון של הצד האפל והמצמרר באישיותו ובאומנותו של גויה. ואז בתחילת שנות ה-80, השם שלו הוא עושה לעצמו שם בהדרגה. התמונות היפות שראינו קודם, מתחילים לדבר עליהן, הוא באמת קולע לטעם של המלך, כבר המלך קרלוס השלישי הלך לעולמו, וקרלוס הרביעי עלה, והוא עכשיו מתחיל להפוך ליותר ויותר אופנתי. האיש הזה, הרוזן מפלורידה בלנקה, גם מחבר אותו, מקשר אותו, והוא מתחיל, כן, השם שלו מתחיל להסתובב בחוגי האריסטוקרטיה, והוא הופך להיות לפורטרטיסט מאוד אהוב ומקובל. עכשיו, שימו לב, ציור הפורטרטים, קודם כל ציור פורטרטים זה דבר שקיים לאורך כל ההיסטוריה, אנשים תמיד רצו שיציירו את דיוקנם. הפורטרט החצרוני זה אחד הז'אנרים המרכזיים של המאה ה-18. זאת אומרת, אנחנו רואים את הפורטרט החצרוני כדבר מאוד משמעותי, ושימו לב, הנה גויה עצמו מציג בפני האריסטוקרט, בפני הרוזן, את התמונה. תראו כמה זה מתוחכם, גויה מציג את התמונה לפני האציל, והוא מצייר את עצמו, רואים כאן את נטייתו של גויה אל התחכום. תראו את היכולת של גויה, גם פה ברק האור על הזכוכית של השעון ותחושת החומר, ראו את המבטים, גם המבט של המזכיר של הבחור מאחור, תמונה מלאת חיוניות, מלאת קסם, באמת, ופורטרט, ציור פורטרט, זה לא סתם לצייר בן אדם, תקוע סטטי על כיסא, וכמו שמציירים ציירים מינוריים, אלא ראו את המורכבות והתחכום והחיים, וגויה, באמת האריסטוקרטיה הספרדית קולטת מיד את היכולת שלו, והוא הופך לפורטרטיסט מאוד אופנתי. האמת, הוא מסודר בחיים, הוא מקבל גם מינוי מלכותי, הוא מקבל הרבה כסף, למעשה, למזלו, הוא עכשיו מבחינה כלכלית, הוא מסודר. זאת אומרת, יהיו לו לא מעט בעיות ולא מצאות כפי שנראה, אבל בעיות כלכליות לא תהיינה חלק ממנו, הוא יהיה מסודר בחיים. הנה, הוא מצייר, כאן מצייר דמות של בחורה, תרזה ולבריגה על גב סוס, קריצה לפורטרטים, כן, לטיציאן ולפורטרטים על גב סוס, רובנס, ונדייק וכן הלאה וכן הלאה, בוודאי הדברים באים לידי ביטוי. ראו תמונה קבוצתית. כן, הוא מצייר את אחד הנסיכים, את האינפנטה דון לואיס, אחיו הצעיר של המלך, ותראו, הוא מצייר את עצמו מצייר, תראו את תנוחת הראש, הריכוז, הילדה הכל כך חיננית, שככה מתבוננת עם קצת שובבות בפניה, וראו את הדמויות הללו, פורטרט קבוצתי משמעותי ראשון, איזו תמונה נפלאה, ובאמת, כן, זה 1783-4,
תמונה יוצאת מן הכלל, שתוך זמן קצר, כן, גויה הופך לשיחת היום. חבר'ה מגיעים אליו, מגיעות הזמנות בלי סוף, והוא עובד, מתחיל לקרוא את עצמו, הוא היה סוס עבודה, ומצייר תמונות אכן יוצאות מן הכלל. תראו, כן, תמיד יש המשהו המיוחד הזה, שפת הגוף, משהו מיוחד הזה. הוא יוצר קשרים טובים במיוחד עם הרוזן והרוזנת, עם הדוכס והדוכסית של אוסוניה, וראו, הוא גם הייתה לא צעירה כל כך כשהוא מצייר אותה, אבל הוא היה מומחה גדול טיפה יותר צעיר, כן, דיברנו על זה גם עם דוד, בהרצאה על דוד, לתת טיפה ככה קצת באטיפיקציה, קצת ליפות, זה מאוד אופייני למאה ה-18, והדוכס והדוכסית של אוסוניה יזמינו ממנו הרבה תמונות, והם יהפכו ללקוחות. הנה, הדוכס והדוכסית של אוסוניה עם משפחתם. המלך, הנה זוהי התמונה, גויה ב-1788, מספיק עוד לצייר תמונה אחת, המלך כצייד של המלך, תמונה לא נחשבת היום בין הטובות יותר של גויה, תמונה נחמדה, אבל אוקיי, יש יותר טובות, והמלך מת תוך זמן לא רב לאחר מכן, ויעלה מלך חדש שתכף נדבר עליו. שימו לב, גויה ב-1700, בשנה הזו, בסביבות 1788, כנראה סביבות 1788, הוא מצייר את הילד הזה. עכשיו שימו לב, הילד היה חלוש וחולני. מנואל אוסוניו מנריקה דה זוניקה. ושימו לב, הילד, תראו איך תמונה יכולה לדבר. מצד אחד אנחנו עשויים לראות בתמונה הזו תמונה מלאה חינניות וקסם, ילד מחזיק ציפור קשורה בחבל עם חתולים מאחור וציפורים בכלוב, מאוד נחמד. אבל יש כאן, תראו את הסמליות. ציפור, גבירותיי ורבותיי, זה סמל הנשמה. ואפשר לומר, הילד שהיה חלוש וחולני, רק חוט מחבר בינו לבין הנשמה שמאיימת לעוף. נשמה, כן, הכלוב מסמל פה אולי את הנשמה כלואה בכלוב הגוף. החתולים, הם ראו איך הם מסתכלים בתאוותנות בציפור. כולל החתול השחור, שכמעט מתמזג עם הרקע, וראו את העיניים הללו. האם החתולים מסמלים את הכוחות אולי חבויים, אולי סמויים, אולי סתניים של החיים שמאיימים בכל רגע לקפוץ על הנשמה ולחטוף אותה? הילד שכמה וכמה פעמים, תראו את החיוורון שלו, כמה וכמה פעמים כמעט מת. הילד לא ישרוד שנים רבות, הילד היה חלוש וחולני, וילדים חולניים לא שרדו. ולמשפחה היה די ברור שהילד, רוב הסיכויים שהוא לא ישרוד, כפי שאכן זה קרה. והיום כמובן אנחנו מצלמים ילדים בלי סוף והכל, אז ציור כזה גם היה די ברור למשפחה שהילד החמוד הזה, ציור שמציירים אותו, בסיכוי גבוה יהיה הזיכרון האחרון שישאר להם ממנו. וכך יש גם הצד, איך אומרים האנגלים, סיניסטר, הצד האפל, הצד הבעייתי, וגויה מצייר את התמונה הזו שהופכת, היום אנחנו רואים אותה כאחת התמונות החשובות ביותר בכלל בתחום הזה של ציורי ילדים, תמונה מדהימה של האומן הנפלא הזה, גויה. ובמקביל הוא ממשיך, כן, חוץ מהפורטרטים, הוא ממשיך עם הציורי הרוקוקו, זו כבר הסדרה החמישית שלו, כן, הנה רואים, מוכר את הפרחים, ועם המשפחה והגבר עם הארנב, הכל מאוד חמוד וחביב, ובמקביל גם תמונת חורף, הנה הסופה, כלומר מצד אחד רוקוקו ונועם, אבל גם הסופה הזו בוודאי מרגישים ממש את הקור ואת השלג,
בהרים, הסדרה החמישית. הפיקניק, ראו כמובן הפט שמפטר, החגיגה בחיק הטבע, מה יותר רוקוקו מזה. אז הנה גויה ממש מצטיין בשניים מתוך הסגנונות המרכזיים ביותר, המשמעותיים ביותר של המאה ה-18, הרוקוקו והפורטרט החצרוני. הנה, ובמקביל, מה זה? וואו, זאת כבר לא תמונה שהוא מצייר כדי לאתר את הארמון המלכותי. נסיבות ציור התמונה הזאת אינן ברורות לנו, אבל ראו, התמונה הזאת נקראת שבת המכשפות. תיש מאותר דמות של תיש כאדם, יושב כמו בן אדם, ונשים דמויות מכשפות מביאות לו ילדים מצומקים, ילד אחד כבר קורבן, ילד כשלד מקבל צמרמורת, והילדים האחרים המובאים לו, האם לשתות את דמם, כן, ראו את הדבר האפל והמצמרר הזה, גבירותיי ורבותיי, עוד, כן, אפשר לומר, ביטוי למה שהולך ומתקרב. ובמקביל, תראו, זה כמעט, כן, הנה הסדרה השישית, אחת לפני האחרונה, כן, אנחנו קוראים לזה בעברית פרה עיוורת למשחק הזה, בספרדית זה נקרא גלינה סייגה, כן, תרנגולת עיוורת, הנה משחקי ילדים שעשועים. והנה עוד פעם מנגס, תראו פעם שלישית כבר בהרצאה שלנו, מנגס, הפעם גויה כבר לא בחור צעיר שרב עם כולם, בין מנגס לבין גויה יש לא מעט שיחות, ומנגס מכיר לגויה, מפגיש את גויה עם הכתבים של וינקלמן, ומספר לגויה, מראה לו לא את התמונות עצמן, התמונות בפריז, אבל מספר לו על הנאו-קלאסיציזם. גויה מתחיל לנהל דיאלוג עם הנאו-קלאסיציזם, לא כל כך בתחום הנושאים, אלא יותר בתחום הקומפוזיציה ועבודת המכחול. בתמונה הזו, 1789, שנה מאוד גורלית, זו השנה של המהפכה הצרפתית, אבל בשנה הזו גויה מצייר את התמונה הראשונה של קרלוס הרביעי. עכשיו, אם אנחנו מתבוננים בתמונה הזו, אפשר לראות בה מרכיבים נאו-קלאסיים ברורים, רישומיות מאוד מאוד ברורה, עבודת מכחול מאוד מוקפדת, קומפוזיציה, מרכוז ותכנון חלל מאוד מדוקדקים, ואפשר לומר שבהחלט גויה מכניס אלמנטים נאו-קלאסיים לתוך האומנות שלו. בעצם מה שאנחנו רואים, גבירותיי ורבותיי, גויה, שהנה עכשיו המלך, מזמין אותו, המלך, מה יותר, כן, משקף הצלחה, מאשר כשאתה מצייר מלך אחד, והנה את המלך שבא אחריו, אתה מסודר בחיים, אתה מוכר, אתה מסודר. אבל גויה, כפי שנראה, לא יסתפק בזה. אנחנו נראה, הוא לא ישקוט על שמריו, וימחזר את עצמו בציורי רוקוקו ופורטרטים, אלא יהיה לו ברנר בקישקס, ועוד נדבר על כך ונראה את הדברים. אבל הנה התמונה הזאת מאוד מאוד, הנה כאן רואים את התמונה כולה, היא מאוד טובה, מבחינת הביצוע, היא מאוד מדויקת, מאוד מלוטשת, אומן בשל, מיומן, יכולותיו מעולות, ותשמעו, גם ממש, הוא לא ילד, הוא בן 43, כן, הוא כבר לא בחור צעיר שמחפש את דרכו, אומן מסודר, כן, והנה זה פורטרט שראינו כבר לפני כן, הנה אנחנו רואים אותו, תראו גם הבגדים המהודרים שלו, ואנחנו רואים הוא למעשה מסודר בהחלט, הוא בהחלט, כן, גם כלכלית, אבל, כן, והנה אנחנו רואים הסדרה השביעית, אותה בובה, פה ממש יש גם רואים בזה סמליות אולי, לא ניכנס לזה, למעשה גויה עומד להיפרד, זה בעצם הפרידה של גויה מן הרוקוקו. ב-1792 גויה נופל למשכב.
חברות חברים, המחלה שלו, יש לי כמה ביוגרפיות של גויה, ויכוחים רבים ודעות שונות של רופאים שונים, זה שרופאים לא יכולים להסכים אחד עם השני, אנחנו רואים גם עכשיו בקורונה, כן, כל דבר שאומר רופא אחד יהיו רופאים אחרים אומרים ההפך, רק אתמול שמעתי ויכוח ברדיו, גדול בין רופאים, אז אנחנו מכירים את התופעה, לא ברור מה היה לגויה. יש גם אומרים שהמחלה שתקפה אותו היא תולדה, תופעת לוואי של השימוש הרב שלו בעופרת, בעופרת כבסיס לצבעים, עופרת כצבע יסוד בבד, לא ברור לנו. יש אומרים אולי מחלת מין, שטיפול, יש אומרים, לא ניכנס, כן, ויכוחים שונים, כל מיני תסמונות יותר נדירות, פחות נדירות. חברות חברים, המחלה הזאת, שתוקפת אותו סביב 1791-2, משאירה אותו חירש לחלוטין. חירש לחלוטין. או בוא נאמר שרידי שמיעה שיהיו לו ייעלמו בבוא הזמן. בבוא היום. למעשה, כמו בייטהובן. הנה אנחנו רואים איזשהו קו דמיון ללודוויג ואן בייטהובן, אני עוד אחזור לבייטהובן בהמשך, באיזשהו חיבור. האיש הזה, סבסטיאן מרטינז, שהיה חובב אומנות, וכן, גויה התאכסן בביתו בקדיז, אירח אותו בביתו בקדיז, בזמן מחלתו. והנה אנחנו רואים את כן, הרוזנת מקרפיו, כן, עוד דמות שהייתה משמעותית מבחינת אספנות ופעילות, ואנחנו, כן, עוד נשים הוא חוזר למדריד, מצייר, כן, זאת הרוזנת מוולדשטיין, שהייתה גם מקורבת לכמה דמויות ממשפחת המלוכה, כולל פילגש של אחד מהם. כאמור, ואז שימו לב, 1794, חצר עם מטורפים. גבירותיי ורבותיי, אנחנו עומדים לפני שינוי גדול. חברות חברים, גויה מתחיל, הנה עכשיו בשנות ה-90, הצייר הגדול הזה מתחיל עכשיו את הדיאלוג שלו עם הטירוף, עם השיגעון, עם האפל, עם מה שהדעת לא מקבלת ולא מבינה. שימו לב, מילה, המאה ה-18 עוסקת ברציונליזם, המאה ה-18 היא מאה של השכלה, של שכלתנות, של תבונה, של נאורות. עכשיו אנחנו נתחיל לראות משיכה אל מה שאיננו רציונלי, מה שאיננו תבוני, מה שכן, הפראי, הלא מרוסן, הלא ברור, מה שהמוח לא תופס. מה זה שיגעון? מה זה טירוף? מה זה שיגעון? איך אפשר בעצם להסביר שיגעון? מה זה? אנחנו נראה, חברות חברים, הנה, אני אומר את המילה. הרומנטיקה תימשך בדיוק אל הדברים האלה. אל מה שהדעת לא תופסת, אל הדמיון, אל הטירוף, אל הלא נתפס. בהרצאה הבאה, בעוד שבוע, נדבר על אז'ן דה לה קרואה, ואני אזכיר את מי שהשפיע עליו כל כך הרבה, ז'ריקו, וז'ריקו לא נקדיש לז'ריקו, לצערי, הרצאה נפרדת לתיאודור ז'ריקו, אבל ז'ריקו מצייר, הולך לבתי משוגעים ומצייר מטורפים, הוא ממש נמשך לזה, הרומנטיקה נמשכת לזה, וגויה יצייר שוב ושוב, תראו את המטורפים, ראו, ותראו את הצבעים האלה, והאור הזה החודר מלמעלה אל האפלולית. 1794, חצר עם מטורפים. ובאותו הזמן, הנה הוא מצייר גם תמונה ראשונה, הוא מצייר את מריה דל פילר טרזה קייטנה דה סילבה אלוורז דה טולדו אי סילבה, הדוכסית ה-13 של אלבה, ומספר, כן, ואפשר להמשיך עוד ועוד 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 ועוד, כן, הדוכסית מספר 13, כן, המספר אתה מצייר בזכר. שימו לב,
האישה הזאת, עד היום יש ויכוחים רבים, אבל רוב החוקרים מסכימים שהיא הייתה אהבת חייו. היא בכל מקרה תיצור איתו קשר, היא הייתה אריסטוקרטית ממעלה גבוהה, אבל השניים כנראה יוצרים חיבור נפשי ופיזי חזק. הוויכוחים לגבי הדברים מזכירים לנו מזכירים את האהובה בת על מוות של בטהובן. ורוב החוקרים מסכימים שבטהובן, שאותה אונסטרבלישע גליבטה, האהובה בת על מוות של בטהובן, הייתה בת אצולה. והקשר ביניהם לא יכול היה להתממש אף פעם, קשר נישואין, כי בטהובן היה ממוצא נמוך והיא הייתה אריסטוקרטית. גם גויה, טוב, גויה עוד היה נשוי וכן הלאה, לא משנה, אבל הקשר בין השניים היה קשר בין אנשים ממעמדות שונים. אבל ראו, זו התמונה הראשונה, והיא, כן, מצביעה למטה, תראו, ומה למטה, הנה אני קצת עשיתי פילטר, כן, דוקסה דה אלבה עם התאריך, וכתוב גויה 1795. הנה אנחנו רואים גויה 1795, תראו את הכלב הזה, ובהמשך הוא יצייר אותה שוב ב-1797, הפעם בלבוש שחור, כאשר שימו לב מה היא מצביעה אל הקרקע, ועל הקרקע כתוב סולו גויה, רק גויה. את המילה סולו לימים הוא טשטש, ורק רסטורציה במאה ה-20 הבהירה את זה, הוא כיסה את זה בצבע, כלומר גויה, אבל היא כתבה רק גויה. עכשיו תסתכלו, תראו מה היא מחזיקה, טבעות על אצבעה, על אחת כתוב אלבה, על השנייה כתוב גויה. כלומר רמזים די ברורים, הנה, סליחה, רמזים די ברורים למה שקורה, למה שמתחולל. כאמור, הדוכסית מאלבה והסיפור עם גויה. ובאותו הזמן, 1797, חבר'ה, מעוף המכשפות. תראו את הדבר הזה. חבר'ה, אנחנו נמצאים בתקופה חדשה. אנחנו ברומנטיקה. אנחנו במציאות הולכת ומשתנה מבחינת הכיוון, מבחינת האופי, שימו לב לאפלוליות, שימו לב למציאות, כן, כישוף, מפלצות, שטן, דמויות מעופפות באוויר, כאן איזה אדם מכסה את עצמו, אולי קורבן מפני המכשפות מעליו, מה החמור הזה עושה כאן? איזו תמונה מצמררת, מעוף המכשפות, 1798-9. גויה ממשיך לצייר פורטרטים, ממשיך לצייר אנשים משכילים, כן, כאן אחד האנשים האינטלקטואליים, האיש הזה גם שהיה אינטלקטואל, היה גם מילא תפקידים מיניסטריאליים, ואגב היה אדם מאוד נאור, ורצה מאוד לשפר תנאים בבתי חולים ובבתי משוגעים, והדברים, הכל קשור, כאן גויה מצייר איזה דמות אוורירית כזאת של מינרווה, אלת החוכמה, על שולחנו, ושימו לב, הוא מצייר את השגריר הצרפתי. השגריר הצרפתי, שאנחנו רואים אותו עם סמלי המהפכה, התמונה הזו תהיה שייכת לאחותו של דלקרואה. הנה חיבור להרצאה של השבוע הבא, לדלקרואה. כן, ודמויות נוספות, ראו את היכולת של גויה לתת, דיברתי על זה גם בהרצאה על רמברנדט, היכולת שלו לתת את הנגיעות, את הכניסה לאופי של האנשים. והאיש הזה יש צייר שיעבוד איתו, הוא מקבל הזמנה לצייר בכנסייה, אבל בינתיים, גבירותיי ורבותיי, תראו, האיש המחושף. והנה אנחנו רואים את גויה המצייר לעצמו את התמונות המרכזיות והחשובות, וכאן אנחנו מגיעים אל כמה מהתמונות החשובות ביותר של גויה. שימו לב, התמונה הזו נקראת המחה העירומה.
התמונה הזו, שכמעט בוודאות הדוכסית מאלבה הייתה המודל לה, נחשבת התמונה הראשונה בתולדות האומנות, שהיא של עירום מלא ובוטה, ללא שום חיבור מיתולוגי או היסטורי. זה לא מוגדר כדיאנה, לא מוגדר כאלת היופי, כלום. האישה העירומה. התמונה הזו של עירום שוכב, אנחנו מכירים נושא העירום השוכב בתולדות האומנות מאז ונוס מאורבינו של טיציאן, זה אחד הנושאים החשובים והמרכזיים. ושימו לב שגויה מצייר את התמונה הזו פעמיים, העירום, המחה הלבושה והמחה העירומה. הנה שימו לב, העירומה והלבושה. ושימו לב שהעירומה, פה בתמונת העירום, אנחנו רואים את הנאו-קלאסיציזם המובהק של גויה. אנחנו רואים את הליטוש והשלמות של עבודת המכחול. אנחנו רואים, ראו כמה שהיא מדויקת ומושלמת מצד אחד, ומצד שני כמה חיים וחן וקסם יש בתמונה. עם זאת, יש בה במחה העירומה, הייתי אומר, אפילו היא קצת יותר מושלמת, אולי קצת קפואה, ואולי המחה הלבושה, יש בה יותר רמז, כן, יותר אירוטיציזם, כן, אני מזמין את כולכם, תראו, הפנים שלה, תראו שהפנים, הטכניקה שונה, הטכניקה קצת שונה, זה כבר לא עבודה מושלמת ומדויקת, אלא קצת יותר out of focus, כן? וקצת יותר, אנחנו רואים שנותן קצת יותר, הייתי אומר, ריצוד לתמונה, וראו את הבדים, הנה ככה זה נראה במדריד, בפרדו, ואני רק אומר, אוי, איך אני מתגעגע למדריד, איך אני מתגעגע לעמוד עוד פעם לפני שתי התמונות האלה, ולראות, כן, אין פה חוכמות, חייבים, כן, כשמבקרים במדריד, לראות את התמונות האלו, זו ליד זו, ולשקול ולשאול את השאלות, כי כאשר רואים אותן זו ליד זו, מקבלים פרספקטיבה, ומקבלים תובנה, וגם מבינים אולי את נפשו של גויה, ואלה כנראה לא תמונות מוזמנות, גויה מצייר את זה לעצמו, מצייר כנראה את אהובתו הגדולה, מצייר אותה לבושה, ומצייר אותה עירומה, מצייר, כמו במבחן, מצייר את הדומה והשונה. השווה ונתח והשווה. גבירותיי ורבותיי, גויה בשנת 1799, כן, בשנים 1797-8, הוא עובד על הסדרה של הקפריצ'וס, העבודות הגרפיות, הוא מתחיל להיכנס לכל הנושא של התחריטים והעבודות הגרפיות, ראו, והנה עם הכיתוב הברור, el sueño de la razón produce monstruos. שנת התבונה מייצרת, מולידה מפלצות. חברות, חברים, אנחנו ברומנטיקה, שלא יהיה לכם צל של ספק. והנה, אני בזמנו, לא רק שדיברתי על גויה, אני עשיתי סדרות, בכמה מקומות עשיתי סדרות על האומנות הרומנטית, קראתי לסדרות האלה, שנת התבונה מולידה מפלצות. ואנחנו רואים בצורה ברורה, אני הייתי אומר שאם אני לרגע חושב על גויה, אז שתי המחות, הנה גויה עכשיו מבטא את נפשו, את אישיותו, את רצונות, את תשוקותיו, לא יוצר את הדברים עבור קהל, לא, הנה האומן הרומנטי שמשקף את נפשו, הנה החיבור לבייטהובן, לא בפעם האחרונה בהרצאה, האומן שהחיבורים הללו אל הנפש שלו, אל הדברים העמוקים ביותר בתוכו, הם חומר הגלם של יצירתו. ובניגוד למאה ה-18 שהעלתה את הנס את יישור הקו עם האתוס
האתוס האסתטי, האתוס האומנותי, האתוס הרציונלי והאתוס הפילוסופי. כאן האתוס היה הדבר היחיד שגויה עכשיו פועל לפיו, זה ברנר אצלו בקישקס, זה האש הבוערת בנפשו, זה הטלטלה של נפשו הסוערת. ראו, והקפריצ'וס הללו, כן, 80, בסופו של דבר 80 הדפסים, שגם ביקורת וגם סרקזם וגם אמירה חברתית, כן, הנה זה נקרא, עכשיו אולי התלמיד ידע יותר, תראו, החמור מלמד את החמורים, כן, ביקורת חברתית נוקבת ואמירה, הדברים הללו, ואפשר, הייתה לנו תערוכה לפני 2.5-3 במוזיאון ישראל בירושלים, של העבודות הגרפיות של גויה, ואני מקווה שביקרתם, כן, תערוכה נהדרת, בלי שעסקה בדברים, היו שם כל סדרת הקפריצ'וס הוצגה שם בשלמותה. וחברות חברים, מה מסמל יותר את הצלחתו של גויה? הנה גויה ב-1800-1801, תוך כדי שהוא נלחם בשדים בנפשו, הוא מוזמן ומצייר את המשפחה המלכותית. חבר'ה, תסתכלו עכשיו מה קורה לגויה. תראו את המלך והמלכה. תראו את האישה המרושעת הזאת, אנחנו יודעים שהייתה מכשפה איומה. מזכיר לי, יש כל מיני דמויות של נשים שמגיעות לעמדה גבוהה וידועות כמאוד בעייתיות. לא יודע למה אני נזכרתי בזה, מוזר. ואולי מריה אנטואנט, לא בטוח. שימו לב ותראו את המלך. האלמנט של האידאליזציה שראינו קודם הולך ונעלם. תראו את המבטים של האנשים מסביבו. ותמונה, הנה גויה עצמו מצייר. תראו את הדיאלוג שלו, כן? זוכרים את התמונה, מי שהיה בהרצאה על ולסקז? הנה ולסקז המצייר את לס מניניאס. הנה עם המלך והמלכה משתקפים במראה. אז הנה, ותראו אפילו, זהו היורש העצר, שעוד לא נשוי, אז אי אפשר להראות אותו בלי בת זוג, אז בת זוגו מוצגת בכוונה בצורה מטושטשת, בת זוגו לעתיד, כן, מסתכלת כאילו הצידה, כי עוד אין לו בת זוג, אז כל מיני אלמנטים סימבוליים, כל מיני דברים ככה מסמלים, אבל התמונה הזו, תמונה ענקית, משמעותית, מרכזית, המשפחה של קרלוס הרביעי, 1800-1801. וגויה מצייר גם את האיש הזה, אגב, התמונה הזאת באקדמיה של סן פרננדו, מנואל גודוי, שהיה אחד האנשים המושחתים ביותר, והבעייתיים ביותר, מכר מינויים ומשרות, ועשה כרצונו, היה בעצם האיש החזק בממלכה, בין היתר, כי הוא היה המאהב של המלכה. שלא לדבר שהיו לו עוד הרבה מאהבות, שאחת מהן, תמונה של אחת מהן הראיתי קודם, כן, מרינה ולשטיין. בכל מקרה, זהו גודוי כגנרל, רואים אותו ככה, מחזיק הסכם, הוא השיג הסכם עם צרפת, והיה מאוד גאה בו, גודוי המאהב של המלכה, וגויה מצייר גם אותו. וראו את התמונה הזו. גויה, עכשיו, אפשר לומר, מגיע לשיאו כאומן. הפורטרט הזה של דוניה איזבל דה פורצל, ראו איזו תמונה מופלאה, ואנחנו רואים אותו מנהל את הדיאלוג, גם כאן בתמונה הזאת, השלמות היא נאו-קלאסית. האם גויה עוד, כן, אנחנו רואים אותו מתקשה להיפרד אולי מהמאה ה-18, אבל זה מתקרב ומגיע. 1808. מה זה, רבותיי? מה זה התמונה הזאת? היא נקראת הענק, הקולוסוס. משהו לא ברור. האם אלה פליטים? האם זה מחנה? האם זה, כן, מה עושה הענק הזה בשמיים? השנה הזאת 1808, ותראו אגב, ענק, כן, פה, תראו, זה מהדפס של, מתחריט שגויה עשה,
כמה שנים מאוחר יותר, סימני השאלה מתרבים. ראו. מה קורה? כטל? תראו, הזמן והנשים הזקנות. תראו, את הזמן עם המטאטה של המכשפה, עם הכנפיים האלה, מאחורי הנשים הזקנות. מצמרר, מזוויע, מדהים. בית המשוגעים. חברות חברים, גויה עכשיו, רגע, נחזור שנייה, מה קרה כאן? רגע, תמונה נעלמה, שנייה אחת, רק רגע, אני רוצה לסדר משהו, ברשותכם, בעיה קטנה, הנה, אוקיי, נעלה את זה ונעשה, לא יודע למה זה פסח על זה, אוקיי, יופי. זהו. גבירותיי ורבותיי, אנחנו מגיעים אל אחת הנקודות המרכזיות של ההרצאה. 2 במאי 1808. ביום הזה מדריד מתקוממת. נפוליאון בונפרטה, שנכנס לחצי האי האיברי עוד ב-1807, בדרכו לפורטוגל, כל הקונטקסט של ההשתלטות שלו, ניסיון ההשתלטות שלו על פורטוגל, מזהה כמה ספרד עלובה, רקובה ומתפוררת. כמה ספרד של המלך קרלוס הרביעי במצב קטסטרופלי, בין היתר בזכות המלכה כל כך בעייתית וגודוי המושחת לחלוטין. ואז נפוליאון בונפרטה מזמן את המלך והמלכה לביון, העיר על גבול הפירנאים, למעשה משעה את המלוכה בספרד, ומשתלט על ספרד. מכניס את ספרד לאימפריה שלו. בא אל הספרדים ואומר, חברים, אני מביא לכם את עקרונות המהפכה הצרפתית, אני רוצה להביא לכם את הנאורות, אני רוצה להיפטר מהאינקוויזיציה, אני רוצה לפתוח בפניכם ליברטה ואגליטה, פרטרניטה. הספרדים לא רוצים לשמוע. וב-2 במאי 1808, התקוממות גדולה בדוס דה מאיו, 2 במאי, בפוארטה דל סול, בכיכר השמש במדריד. גויה במצב מורכב. גויה בעצמו נמשך אל עקרונות המהפכה הצרפתית. נמשך לתקופה לנפוליאון ולמסר שלו. מזכיר גם פה את בייטהובן. אבל ב-1814 הוא מצייר צמד התמונות שנראה עכשיו ב-1814, למעשה כמעין אולי הכאה על חטא, והתמונות האלה תהפוכנה לסמליות ולמשמעותיות ולמרכזיות ביותר, אולי ביצירתו, בוודאי ביחס הממלכתי. 2 במאי, ההמון המדרילני, ההמון של מדריד, מתנפל על הצרפתים. שימו לב, תראו את הסימבוליות. נפוליאון מביא מהמזרח התיכון ממלוכים. כמה ממלוכים הוא מביא? כמה עשרות. זה הכל, מתוך מאות אלפי החיילים שיהיו לו. אבל גויה מצייר את הממלוכים במרכז. מדוע? מכיוון שהוא מראה כאן, תראו את הספרדי, הטיפוס הספרדי כל כך הזה, הדוקר למוות, תראו את הנעיצות הסכין והדם מגופו של הממלוק. זהו מאבק בין הנוצרי למוסלמי. יש כאן קריצה, הרכנת ראש, דיאלוג בדיוק עם הקטע של הנוצרי מול המוסלמי, הרקונקיסטה. אין ספרדי שהנושא הזה של המאבק בין הנצרות והאסלאם לא צרוב בו. אז גויה כאן למעשה ממש קורץ אל המרכיב הזה של הנוצרי מול המוסלמי, של
מקומי מול הזר, ולא סתם הזר, אלא הזר הערבי, הזר המוסלמי. הכובש הזר, בדיוק כמו שהייתה קונקוויסטה, היה כיבוש מוסלמי ורקונקיסטה, כן, כיבוש מחודש של ספרד הנוצרית מהמוסלמים. התמונה הזו היא תמונה מרכזית ומשמעותית, אבל התמונה, גבירותיי ורבותיי, החשובה מכולם היא זאת. כמו שאמרתי לכם כבר, התמונה הזו היא אחת התמונות המרכזיות ביותר בתולדות האמנות. ואני אקדיש לה עכשיו את הדקות הקרובות. בשניים במאי 1808 התקוממות במדריד. הצבא הצרפתי המום מההתקוממות הזו, הצבא הצרפתי תופס אנשים ברחובות ולוקח אותם, קולה אותם במכלאה מאולתרת מחוץ למדריד, ובלילה מוציא את כולם להורג כעונש קולקטיבי. אשמים, לא אשמים, נתפסתם ברחוב, אתם מוצאים להורג, אין בלוק. ומאות אנשים נורו למוות בלילה של 3 במאי. בין השניים במאי התקוממות, בלילה בין השניים, אור ל3 במאי, כן, אחרי חצות, הוצאו להורג כולם על ידי הצרפתים. הצרפתים כן, הזועמים, הרותחים מכעס על העבדות שלהם, על ההשתוללות ברחובות. גויה מצייר את התמונה הזאת, ולזכותם של הספרדים ולזכותם של בני תקופתו, הם מבינים מיד במה מדובר. חבר'ה, תמונה שאין שנייה לה. ראו, קודם כל, התמונה, קונטרסט, ניגוד בין האפל, בין הכהה, לבין האור, לבין המואר. תראו את הפנס הזורק את האור אל עבר המרכז והדמויות. צילומים תמיד ככה קצת מטשטשים, אבל ניגוד ברור בין מואר לבין אפל. ראו, הנה באור של הפנס של המנורה הזאת עם האור בפנים, החבורה של האנשים שעוד רגע הרובים נפלטו אש ועופרת מלאותיהם והם יפלו לארץ מתים. הם באור. ליברטה, אגליטה, עקרונות המהפכה הצרפתית, ראו, כאן באפלולית, הצרפתים כמו מפלצת מרובת פנים, מרובת רגליים, חסרת פנים, שהרובים המחודנים שלה מכוונים אל הפטריוטים, מכוונים אל העומדים להיות מוצאים להורג. ראו את הדמות במרכז, חברות חברים. אתם זוכרים, היה לנו קריקטוריסט נפלא, דוש, והוא צייר את הבחור, את הדמות הכל ישראלית, כן, הבחור עם כובע הטמבל, ה-everyman הישראלי, כל אדם הישראלי, זה הכל אדם הספרדי. תראו את הפרצוף האיברי, זה כמעט כמו קריקטוריסט, לא בקונטקסט של קריקטורה במובן הלעגני, אלא במובן שהוא מצייר את הסטריאוטיפ. זה הסטריאוטיפ האיברי, נמוך, קצת גרום, שפתיים קצת עבות, האיברים הרי מגיעים מצפון אפריקה, שיער שחור. והדבר המרכזי, חבר'ה, פה על הקרקע המתים, כן, מנוקבים בכדורים, בשלולי דם. כאן האנשים האלה עומדים עוד רגע למות, כשלפניהם מליטים לא לראות את הזוועה הבאים בתור. ותראו את האיש הזה, פורס את זרועותיו לצדדים, עומד למות עבור כולנו. הוא הפטריוט, הוא עומד לשלם את המחיר עבור כולנו. חברות, חברים, אין נוצרי
שלא יראה מיד את הסימבוליזם. למעשה, מי שעומד למות למען כולנו, לשלם בחייו עבורנו, כמו ישו הנוצרי. ומי שרוצה רמז, תסתכלו ביד, כמו הסטיגמטה, כמו סימן החור, הסטיגמטה, כן, מה שאנשים אדוקים, פרנציסקוס הקדוש, קיבל את סימני הסטיגמטה, סימני הצליבה בידיו ורגליו כהזדהות עם ישו. אז יש כאן רמז בנקודה הזאת בכף היד. הנה, ותראו את הניגוד הזה, והצבעים, חבר'ה, מתפוצצים בפניכם, הצהוב, האדום, השחור, הלבן, זה צבעים, במאה ה-18 הדגש היה על הרמוניה, על איזון, על חיבור בין צבעים, פה, בום, מתפוצץ לכם בפנים, מתנגש, כן, הכל, זה יוצר, כן, זה כמעט לא נוח בעיניים, זה צבעים שלא הולכים זה עם זה, זה שמתנגשים זה בזה, איפה הרמוניית, התיאוריית הצבעים וההרמוניה של המאה ה-18, בדיוק ההפך, זה נועד לתת לכם את הבום, חברות, חברים, פרנציסקו, גויה, כאן חלוץ הרומנטיקה בה"א הידיעה. כשאנחנו מדברים על הרומנטיקה האירופאית, אנחנו מדברים על 6-7 צערים המג'וריים, ועוד כמובן רבים יותר משניים, אבל אין ספק שגויה הוא הראשון שככה ממש מחדד, מקבע את המרכיב הזה הרומנטי, באמנות האירופית הגדולה, בצורה משמעותית. גויה מכניס את עצמו לפנתיאון של גדולי האומנים, והתמונה המדהימה הזאת, תראו את הכנסייה, איזו אמירה, הכנסייה כמו עד אילם למתרחש, כן, השמיים האפלים, הכהים, השמיים לא נפתחים פה לקבל את המרטירים, כמו כן, התמונות הדתיות של מלאכים שמגישים לולבים לקדושים המעונים. לא, אף אחד לא קשוב פה, לאלוהים אין חלק, זה אנשים עושים לעצמם את הדברים. חברות, חברים, אני יכול לומר, הנושא, התמונות הללו, כן, של דוס דה מאיו וטרס דה מאיו, כל כך צרובות בתודעה הקולקטיבית הספרדית, שאי אפשר לתאר את ספרד בלעדיהם. גויה פה נכנס הישר אלה, אין יותר מיינסטרים מזה, והאיש המורד וחלוץ הזה, וקורא התיגר הזה, עכשיו נכנס כאמור אל הפנתיאון. לפדאי בלבבות האנשים. Los desastres de la guerra, זוועות המלחמה. חברות, חברים, ב-1808 בהתקוממות מתחילה מלחמה נוראה בין הצרפתים לספרדים. ספרד לצורך העניין כבר כבושה. עכשיו, לצבא הספרדי לכאורה אין סיכוי, אמנם יש לו הצלחה בביילן בגלל מפקד צרפתי לא חכם שלא בתבונה נכנס ישר למלכודת, אבל לצבא הספרדי אין סיכוי מול גרונד ארמה, מול הגרונד ארמה, מכונת המלחמה אולי המיומנת והמשומנת ביותר מאז הליגיונות הרומאים. ואז הספרדים אומרים, אם לא נצליח נגדו במלחמה, נעשה נגדו מלחמה קטנה. גריה, אנחנו כולנו מכירים את המונח מלחמת גרילה, זה בעצם מגיע ממלחמה קטנה. אלו הם פניה של מלחמת גרילה, גבירותיי ורבותיי, ההתקוממות של העם. כאן בסדרה המצמררת הזאת, אימי המלחמה, זוועות המלחמה. תראו, זוכרים את האיש עם הגרות, כאן רואים אותו עם העיניים הבולטות והלשון, כן, כבר אחרי האמא, ועם הכיתוב, פורעונה נבחה, בגלל סכין, האיש הזה הוצא להורג. מצאו אצלו סכין, וזו הייתה סיבה מספיקה. תראו, תראו. זה, הוא כותב גויה, זה עוד יותר גרוע. תראו את מעשי האכזריות הנוראים. תראו. אלו הם פניה של מלחמת גרילה. הצבא הצרפתי ביצע זוועות שלא תאמנה, וגויה מנציח את זה.
כן, ופה הוא כותב בסרקזם הכותרת, איזה אומץ מול מתים. הנה, הבריחה מהלהבות. העיר עולה בלהבות, האנשים הנושאים את האישה החולה או הזקנה. וגויה מצייר גם את האיש הזה, זה אחד הפורטרטים האהובים עליי במיוחד, הדוכס מוולינגטון, המפקד הגדול הבריטי שהנחת בחצי האי האיברי ויצליח בסופו של דבר להביס את הצרפתים ולסלק אותם משם. אבל גויה, כן, הניצחון מושג, אבל גויה מאוד מאוד לא מאושר. גויה חבר לאינטלקטואלים שתומכים בשינוי, שתומכים בחוקת קדיש של 1812, אמנם מצייר את האיש הזה, פרננדו השביעי, תסתכלו, את האיש המושחת והרקוב הזה, שמחזיר את האינקוויזיציה, שמוציא להורג בכמויות, שברוטלי ורומס. גויה נוטש את מדריד, ראו את גויה מצייר את עצמו, 1815, הוא חרש לחלוטין, הוא חולה, תראו, הוא מצייר את עצמו עם רופא שמטפל בו. ראו את גויה, השברירי והחלש והחולה, שמצבו הולך ומחמיר. ואז הוא קונה את הבית הזה. הבית הזה, למרבה הצער, היה בית חווה, בנוי לא מי יודע מה טוב, הוא הלך והתפורר, ובסופו של דבר הוא נהרס ב-1909, כי הוא כבר חבל שלא שימרו אותו, אבל הוא לא קיים היום. זה צילום מ-1900. הבית הזה נקרא קינטה דל סורדו, הבית של החרש, ובאופן אירוני הוא נבנה על ידי בן אדם שהיה חרש, גם הבעלים הקודם של גויה, הבעלים הקודם של הבית, עוד לפני שגויה קנה אותו היה חרש, ולכן זה כונה בית החרש עוד לפני שגויה קנה אותו. ושם גויה מצייר על הקיר 14 תמונות, שהן בין התמונות המצמררות ביותר שצוירו אי פעם. אנשים באו לשם, שבאו לבקר אותו, ברחו בבהלה כשהם זועקים זעקות שבר. ובמדריד התפשטה השמועה שגויה הוא עובד שטן. האינקוויזיציה החלה לחקור, וגויה נמלט מספרד לבורדו בדרום צרפת. שם חי עד מותו. ראו, התמונות האלה צוירו עבור גויה עצמו. הוא צייר אותם על הקירות של הבית. הטיח המתפורר הלך ונרכב, ובסופו של דבר התמונות האלה הועברו אל בד, והיום נמצאות כולן בפרדו. אם כי, שימו לב, התמונות, כן, תראו, הם צוירו כמעט בצבעים של כמעט מונוכרומי, ולכן הן מכונות, התמונות האלה, התמונות השחורות, פינטורס נגרס. תהלוכה הדתית. וראו, התמונה הבאה, תסתכלו, זה צילום מ-1874, ראו את התמונה בשלמותה. לרוע מזל, מי שהעביר אותה גם לא פעלו בחוכמה, ולא רק שאנחנו יודעים שחלק מהתמונות נהרס ושוקם אחר כך, כן, אלא גם תראו את הקומפוזיציה המקורית של גויה, והיום זה שרד בצורה יותר חלקית, אבל תראו את התמונה של השבת המכשפות. גבירותיי ורבותיי, לא היה בתולדות האומנות, תסתכלו. ראו, זה האיש שצייר בסגנון הנאו-קלאסי, זה האיש שצייר בצורה כל כך, שלט בצורה כל כך טוטלית באידאליזציה של הדמויות, בבאטיפיקציה, ביפוי שלהן. ראו איך הוא מצייר. ראו. תראו את הכלב הזה. עם התמונות האלה כל כך לא ברורות, כל כך מלאות סימני שאלה. אתם לא אוהבים את זה? אומר לנו גויה כמעט בלעג, אני שם בפניכם מראה, אוי בני האדם.
זה אתם, שני זקנים אוכלי מרק. נקראת התמונה המדהימה והמצמררת. תראו את משיכות המכחול. עשיתי פה סריקה מאוד... כן, תראו. כמעט גולגולת. תראו, חבר'ה, זה ממש מקדים את המודרניזם. גויה פה קופץ כמו ברביעיות המאוחרות של בטהובן, שקופצות הרבה קדימה. ראו את הדבר הזה. ואחת התמונות המצמררות מכולם. סטורנוס הבולע את בניו. כן, תראו בקלוז-אפ, תראו. תראו את העיניים. סטורנוס הוא הזמן, הכוח, הוא האל הבכיר שבולע את בניו. האם הכוונה, האם זה קרלוס הרביעי שבלע את בניו, פרדיננד השביעי שבלע את בניו, צרפת הנפוליאונית, ספרד הנפוליאונית שחיסלה כל כך הרבה. גויה נמלט מהבית הזה, משאיר את התמונות האלה מאחוריו, נמלט לבורדו, שם מצייר אותו חבר שלו, זו התמונה, גויה מצייר עוד קצת בבורדו, אבל תמונות פחות מרכזיות, ושם בבורדו הוא הולך לעולמו ב-1828. הוא נקבר בבורדו, אבל שרידיו הובאו לבית הקברות, כן, במדריד, בסן אנטוניו דה לה פלורידה, שם שרידיו קבורים עד היום. גויה ישאיר לנו מורשת שאין שנייה לה, של יופי, של אימה, של שינוי. גבירותיי ורבותיי, נכנסנו רשמית אל הרומנטיקה. תודה רבה לכם על ההקשבה. חגית, רצית לומר משהו לפני השאלות? כן, נשמח מאוד אם תוכלו להעביר תשלום, כמו שאנחנו מזכירים לכם, בימים אלו המרצים שלנו לא מקבלים תשלום בשום דרך אחרת, אז נשמח מאוד, יש לכם פה בשקופית את הפרטים, אפשר להעביר בביט, אפשר בפייבוקס, ויש גם את הטלפון של אלון, שמי שלא יודע להעביר לא בביט ולא בפייבוקס, יכול להתקשר ולקבל אמצעי תשלום נוספים. תודה, אלון. תודה לכולכם. בואו נעלה עכשיו על שאלות, אני פותח את השאלות. רגע, המלחמת הפרים, טוב, זה כבר עברנו, המהפכה, רגע, אני מפנה, עדנה, למה התכוונת? מה זה השם התמונה השנייה של המהפכה? אינני יודע למה את מתכוונת. מי שצייר את גויה בבורדו, הנה נחזור לתמונה של גויה בבורדו, צייר בשם ויסנטה לופז פורטניה. ויסנטה לופז פורטניה, צייר מינורי, היה בחבורה של הגולים בבורדו. היו שם גולים צרפתים שישבו, גולים ספרדים שישבו בדרום צרפת. שאלות נוספות, כן, עדנה, למה התכוונת? בין כמה היה, אביבה שואלת, בין כמה היה במותו? 72. כן, 1846 עד 1828. רגע, לא, 82, סליחה, 82. כן. זהו, עדנה, את אולי עזבה. אוקיי, טוב, אם יש מישהו רוצה לשאול משהו, אפשר לפתוח מיקרופונים? מישהו רוצה לשאול? דרמה, תפתחי לכולם מיקרופונים. דרמה? דרמה? המיקרופונים פתוחים. פתוחים, אלון. פתוחים? אז אם יש מישהו שרוצה, אף אחד לא רוצה לשאול. טוב, חבר'ה, אם אין שאלות, אני מודה לכולכם. מחר אוסקר ווילד, מחרתיים לונדון, בשבוע הבא ביום שני, דלה קרואה. ניפגש. המשך שבוע נעים ולהתראות.